אז שלום לכולם, והבוקר יש לי את הכבוד לשבת מול מעיין שריג, שלמי שלא מכיר אותה, היא סמנכלית תקשורת ושותפויות בחברת מטא, שמסתבר שמטא זה מה שאומר אקס פייסבוק. אז שלום מעיין. שלום, קודם כל, מש... כל הכבוד הוא כולו שלי. את יודעת שיש לי קטע כזה שאני מתכוננת לדברים מהיום למחר. ויש לי גם נטייה להגיד כן יותר ממה שאני אומרת לא. לא מכירה את זה בכלל. לא מכירה, נכון? זה לא... אני ידעתי שזה לא יפגוש אתך בשום אחת. שום אחד ממה שאמרת. ואז כשאלה אמרה, רוצה לבוא לפודקאסט? אמרתי כן. ישר אמרתי כן. ואתמול נכנסתי להסתכל כזה להאזין לפרקים קודמים, ונכנסתי להתקף חרדה שלם. אז הכבוד הוא שלי... כן, אני, כאילו, ראיתי את הרשימה של האנשים שהיו פה, אמרתי, אוי, אבוי לי. לא הבנתי נכון את גודל האירוע, אז נעים להיות פה ממש כבוד, הכבוד הוא שלי מה זה אומר? סמנכ"לית, תקשורת ושותפויות, ספרי לנו, כי בעצם אני הולכת גם להקשיב לזה מסקרנות מטורפת, כי חוץ מזה שאני בפייסבוק, אני לא יודעת בערך שום דבר על זה. וואו. אז, אז יאללה, ספרי אז לנו תראי, קצת. אז תראי, נתחיל בזה שזה, מה זה לא אומר? זה כאילו יהיה לנו יותר קל רגע לאפיין את זה. אז סמנכ"לית תקשורת ושותפויות במטא, בפייסבוק, בעצם התפקיד שלי הוא כל הזמן להסתכל החוצה. לכל מיני קהלים מחוץ לחברה ולספר את הסיפור של החברה. נכון, זה, זה בפייסבוק, ברגע נעזוב את המטה הזה, כי זה יסבך פה את כולנו כל היום. למטה לא, זה ראשי טובות? לא, נדבר על זה. אוקיי, נדבר אולי על מה אוקיי. זה, זה דווקא נורא מעניין. אבל ב, בפייסבוק, במטה יש לנו, אנחנו מפעילים הרבה פלטפורמות, זה פייסבוק, זה אינסטגרם, זה וואטסאפ, זה מסנג'ר, זה אוקולוס, זה המון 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 דברים. כל זה שייך לאדון. נטה. אה, לחברת? כן, okay. ש, שהמנכ״ל שלה והפאונדר שלה זה מרק צוקרברג, שאנחנו מכירות. עליו שמעתי. <laughs> עליו שמענו, בדיוק. אז, אז את כל הדבר הזה, יש פה המון סיפורים נורא לא יפים שאנחנו רוצים לספר החוצה. קורים שם דברים מדהימים, באמת פלאים, שצומחים על הפלטפורמה, ואנחנו רוצים לספר לצד הרבה מאוד דברים גם מאתגרים, שצריך להתמודד איתם, שקמים בבוקר וקורים, ובטח בחברה, תראה, תיארתי לך את מנעד האפליקציות שלנו והפלטפורמות שלנו. לנו. תתארי לך שעל האפליקציות האלה חיים למעלה משלושה וחצי מיליארד בני אדם, שזה וואו. שליש מאוכלוסיית העולם. וואו. אין לזה אח ורע, וזה מביא איתו באמת הרבה אתגרים שצריך להתמודד איתם, וצריך לתווך אותם לציבור שלא תמיד מבין למה קורה ככה, למה הוא רואה ככה, איך קרתה התקלה הזו, ואיך מתמודדים עם פייק ניוז ועם הייט ספיץ' ועם דברים מאוד מאוד קשים. זאת אומרת, כשאת אומרת האתגרים, הם לא רק טכנולוגיים מן הסתם. הם, נכון? הם, לתוק... הם, הם בדרך כלל יותר אנושיים מטכנולוגים, תאמיני או לא. בסוף... בני אדם מביאים את ההתנהגות שלהם לפלטפורמות שלנו. מה שהטכנולוגיה עושה, היא בהרבה מובנים להשטיח את העולם, נכון? זה כבר לא משנה אם אני יושבת בישראל ומישהו יושב בארצות הברית, אנחנו כאילו בלחיצת כפתור אחד מהשני, שזה מדהים. וזה גם הופך את האצבע להרבה יותר קלה על ההדק. המשוללות זהות הזאת, זה שאני מאחורי מקלדת, הופכת את ה... מחדדת בי הרבה מאוד יצרים. תחשבי כמה פעמים את העלת תמונה לפייסבוק שלך או לאינסטגרם, ומאות אנשים כתבו לך, מהממת, מאלפת, מדהימה, אלופה, גיבורה, נכון? האנשים האלה, אם היית הולכת ברחוב, לא היו ניגשם ואומרים לך, תקשיבי, את מהממת, תקשיבי, את אלופה. אז מה שאת אומרת בעצם, יש משהו קל הרבה יותר להיות מאחורי המקלדת. לטוב ולרע. כן. וגם ברע אנחנו רואים שלאנשים הרבה יותר קל לבוא ולכתוב דברים שהם לפעמים ממש אלימים. אין סיכוי שהאדם הזה היה מדבר ככה באמת במציאות ואומר את הדברים האלה בעם אחר בפנים. השאלה היא... את יודעת, אם בסוף המקלדת נותנת לנו איזה אישור להוציא משהו שקיים בתוכנו, בסדר? כי מההסתכלות שלי, לפעמים זה כמו שאנחנו נשתמש באלכוהול, לפעמים באופן לא מודע, כדי לתת לנו רשות להיות אנחנו. אז זה מעניין מה שאת אומרת. זה מעניין מה קורה לבן אדם כשהוא לא. פנים מול פנים עם אדם אחר. ואז זה מעניין לאן הוא בוחר לקחת את זה. תראי, אני נוטה להאמין, הפלטפורמות שלי מלאות בטוב. אני נוטה להאמין שגם שלך ושגם של רוב מי שמאזין לנו זה נכון. אבל יש מקרים שלא, וצריך במקרים האלה לטפל. וחלק מהתפקיד שלי זה להסביר למה זה קורה. אולי נדבר רגע על הצד השני של התפקיד, כי בעצם דיברנו על התקשורת. הצד השני זה שותפויות. יש אה, כל מיני קהלים שנולדו על הפלטפורמה שלנו, כמו יוצרי תוכן ומשפיענים. שהם באמת פלא מהלך. אנשים שבעצם הפלטפורמה נתנה להם קול, זה אנשים שלא היו שחקנים, הם לא התקבלו באודישנים, אפשר לתת כמה דוגמאות כאלה, ופתאום פתחו אינסטגרם והפכו לכוכבי על חלל ועושים עבודה מדהימה ומספרים סיפורים מדהימים. מהצד השני יש מנהלי קהילות, שזה גם אחד הדברים היפים ביותר שקרו בפייסבוק. אנשים שפתחו אבא פגום כזה, או סופרגרס כזה. ואנשים התחילו להתאגד סביבם, ומנהלי קהילות, ואלה שני קהלים שאני אימצתי בתחילת התפקיד שלי, כי אני מאוהבת בהם, והם פשוט לאט-לאט הפכו להיות חלק אמיתי מהתפקיד. אז היום זה גם משהו שאני והצוות שלי עושים. זאת אומרת, את... אני חושבת שאני שומעת אותך, ואת אומרת, את יודעת, יש לכל דבר, כמו בחיים, את היכולת להסתכל על זה ככה, ולהסתכל על זה אחרת. כי אחד הדברים שהרי אנשים מדברים יותר ויותר, בטח בשנה-שנתיים האחרונות, זה על זה שהכל מגמתי. שאנחנו באמת כבר לא יודעים למי להאמין, למה להאמין. על זה שמדברים על זה שבעצם לא מפסיקים לעקוב אחרינו, ואז מה שנקרא לזהות אותנו כמוצר. ואז באמת יודעים בדיוק מה, אני אומרת, הם דואגים שכשאני פותחת... פייסבוק אני אקבל בדיוק את ההודעות שמתאימות לי כמעיין. שגם זה אני זוכרת כשזה היה גילוי, זה היה משהו מטורף. כי מה, אני מקבלת דברים אחרים בדף שלי שמישהו אחר לא, והיום זה מצחיק אותי, כי <gibberish> התשובה היא מצחיק. כל כך ברור <gibberish> שכן. היום פרסונליזציה היא כבר חלק אינהרנטי ממי שאנחנו... זה כבר נראה לנו בלתי נתפס שזה לא ייראה ככה. כשאני נכנסת לנטפליקס, אני רוצה שיציעו לי את התוכן שאני אוהבת, לא בא לי עכשיו לקבל כל מיני סדרות שמה לי ולהן, עם כל הכבוד. אז, אז היום את יודעת, אני נורא אוהבת שיחה כזאת על טכנולוגיה, כי תמיד, uh, יש בה שני דברים שתמיד עולים. הדבר האחד זה איזה פחד יש מטכנולוגיה חדשה. תמיד, אפרופו פרסונליזציה, נכון? מה, אני מקבלת תוכן שאחר לא? מה, מכירים אותי? מה יודעים עליי? עוקבים אחריי? מאזינים לי, גם את זה, אין, אני לא יכולה לצאת משיחה עם ארוחת שישי בלי שיגיד לי... לגמרי, בלי בוא, ש... אבא שלי יגיד לי, בואי נגיד לך למה האזנתם לי השבוע, הוא בא עם רשימה. חיים שלנו, אבא, תודה, אבא, <laughs> <שם>. <laughs> הוא בא ומקריא לי, ואנחנו מן הסתם לא מאזינים לאף אחד, אנחנו באמת יודעים לעשות פרסונליזציה מאוד מאוד טוב, זה האקספרטיז שלנו, אנחנו אוהבים את זה, אנחנו מאמינים שזו השיטה הטובה ביותר, אגב, אנחנו, אני לא הייתי רוצה לקבל פרסומות כלליות, אני את כל החיים שלי בונה מפרסומות שאני מקבלת באינסטגרם ומפייסבוק, אמיתי. מה שאת אומרת במילים אחרות אני יודעת גם איך לייצר, שאני אקבל בדיוק את התכנים שמתאימים לי, אבל לכן את אומרת זה עושה אותי בוחרת. בול. זה לא עושה אותי קורבנית. בול. והצד השני של השיחה על טכנולוגיה זה שיחת הקורבן. שאנשים גם מפחדים עד שהם מתרגלים, ואז הם גם אבודים, אין להם שליטה, הם לא יודעים. הם, אני אומרת, למה? למה זה? אני כל הזמן בנייד. תחליטו כמה אתם בנייד. יש היום מספיק ממשקים שמראים לנו ומלמדים אותנו, ונותנים לנו את מנגנוני השליטה האלה. את יודעת, אנחנו באמת, אנחנו כל הזמן מדברים פנימית על זה שהתפקיד שלנו זה לא רק to educate ולהסביר, אלא גם לבנות פיצ'רים, ממש, שמראים, אם אתם חושבים שאנחנו מאזינים לכם, זה לא מספיק שאני אשב כאן ואגיד לא. אני אגיד לא מהיום ועד מחר, ואת לא תאמיני לי. כי מה שאת אומרת, פייסבוק לא מאזין לנו. לא מאזין, חד משמעית לא. מה שאנחנו יודעים לעשות הרבה דברים אחרים, פיקסל, ואפשר להיכנס פה לשיחה רבה שטכנולוגית. אז סליחה שאני לא רוצה מעניין. לאתגר רגע. אבל, אבל... רגע, אבל... אני אגיד הכול כן. משפט על זה. כי החוכמה היא גם לבנות פיצ'רים שייתנו לך את הכוח ללכת ולבדוק. היום על כל מודעה שאת רואה בפייסבוק, את יכולה ללחוץ ולשאול, למה אני רואה את המודעה הזאת? ואת תגלי למה, וזה לא בגלל כן. שה בן אדם פתאום מדבר עם חבר שלו על מלון שהוא רוצה לנסוע בבית לחם גלילית, ותוך חמש שניות מקבל באמת מודעה על איזה בית מלון שם. את יודעת, זה שיחה כזאת מעניינת, זה מתחלק לשניים. מצד אחד, אני רוצה לרגע להגחייך ולהגיד לך, האם באמת אנשים מאמינים שיש בפייסבוק מחלקה, אני לא יודעת מה מדמיינים, בוא נדמיין מחלקה של אנשים, שיוד, שמאזינים לטלפונים של אנשים בכל כך הרבה שפות, בכל כך הרבה תרבויות, בכל כך הרבה סלנגים, בכל כך הרבה time zones, אוקיי? כל זה קורה. הם מאזינים כשהטלפון נמצא בכיס. כאילו של הג'ינס מאחורה, שאני באמת, אם אני מנסה להקשיב ככה לאימא שלי כשהיא מדברת, כי היא כל הזמן מתקשרת מהכיס, <laughs> השם ירחם. <laughs> אז, אז הם מאזינים כשהטלפון אפילו לא בשיחה ישירה, והם יודעים לפי המילים האלה בעברית, כמו בית לחם הגלילית, שזה כזה מונח נפוץ בעברית, <laughs> <laughs> הם יודעים לטרגט לך מודעה תוך חמש שניות. תשמעי, אם היינו עושים את זה... היינו, אז זה גאונות שעדיין, אני, אני חושבת שאפילו ברמה הביטחונית לא המציאו כזה, כאלה טכנולוגיות, וחבל שכך. אז אנחנו לא שם עדיין, אין מחלקה כזאת. אני אומרת לך, אני חותמת על זה, אני לא הייתי יושבת <אז> פה ומשקרת. אני ומש מאמינה שקרת. לך, אני גם <אז> רואה <אז> אותך. הצד השני... של הדבר הזה, זה גם האלמנט הפסיכולוגי הכל כך חזק, שאנחנו שוכחים שאנחנו מחוברים היום לאינטרנט באינפוזיה. ואנחנו שוכחים שאנחנו כבר מזמן לא רק מדברים על משהו. אנחנו מאוד מאוד מהר רצים לחפש אותו. ואנחנו, זה כל כך אינטואיטיבי וטבעי, שאנחנו שוכחים שעשינו את זה. אז, אז עשינו, חיפשנו, ואז התחלנו לקבל מודעות שמטרגדות אותנו. יש עוד צד, שאנחנו... אולי כבר ראינו את המודעה הזאת בול, מקודם, בול. הדעת של כל התוכן שנזרק עלינו מבוקר ועד ערב לא שמנו לב שאולי היא הניעה את השיחה, וזה ביצה ותרנגולת. אז יש כאן המון המון זוויות לדבר הזה. אז את עכשיו הזאת. את אומרת לי, אני רק רוצה לוודא שהבנתי מהן, את, את אומרת שני דברים. את באה ואומרת, דבר ראשון, למרות שאתם מדמיינים, ויש אנשים שחושבים שבאמת עוקבים אחריהם, כל הזמן מאזינים, את אומרת, אין לנו מחלקה כזאתי. אנחנו לא מאזינים לכל כך הרבה אנשים, בטח לא בכל כך הרבה שפות ש... שונות. ועוד רגע אני אגיד אפילו, סליחה, אבל את מי אתם מעניינים בשביל שנשקיע בזה כל כך הרבה זמן? את אומרת, ההסבר הרבה פעמים הוא שכשפתאום משהו בתשומת הלב של בן אדם משתנה, הוא פתאום ישים לב למודות שיכול להיות שהם היו שם קודם, הוא פשוט לא ראה אותן. נניח, נכון. אז קודם כל, תודה על ההעברה הזאת, כי אני חושבת שזה ממש חשוב שאת זה אנשים ישמעו. כן, שאף אחד זה, לא מדהים רוצה כמה זה, לנו. זה מדהים כמה זה מעסיק אנשים, באמת, שבאמת חושבים, זה, זה בדיוק הפחד הזה מטכנולוגיה, זה מה שהוא מוליד, שאנחנו לא לגמרי מבינים את הטכנולוגיה, אנחנו גם בונים סביב הקונספירציות, ואנחנו גם ממש מפחדים ממנה. ואני, ותפקיד שלי זה באמת לשבת ולהסביר איך הדברים עובדים, בסקייל כמובן, כן? אני לא עוברת בן אדם בן אדם, אבל זה להסביר כמה שאתה כדי שאנשים... נקטין את הפחד הזה ונקטין את המיס אינפורמציה שיש סביב זה. מדהים. איך מישהי מגיע לתפקיד כזה גדול? יואו. תראה, אני מתעסקת בעולמות של תקשורת. אני לא אגיד בת כמה, אני אעמוד שאני ממש מבוגרת, אני למעלה קרוב ל-20 שנה כבר. כאילו, באמת, מהרגע שיצאתי מהצבא והתחלתי אוניברסיטה, התגלגלתי לתפקיד מאוד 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 זוטר בחברת החדשות בערוץ 2, שעוד הייתה ערוץ 2, והייתי עוזרת, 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 עוזרת הפקה, כזו שממש התפקיד שלה זה לתפוס קלטת ולרוץ איתה מחדה העריכה לקונטרול. ככה היה התפקיד שלי, היה תפקיד ממש משמעותי. כי בלעדיי לא הייתם רואים חדשות, נכון? לא לא הייתה אופציה. והייתי יודעת לרוץ ממש מהר. וככה זה התפקיד שלי, ככה התחלתי. ועם הזמן שדרקתי את מעמדי. ואת תפקידי ואת היכולות שלי, ואחרי חמש שנים בחברת החדשות הייתי ממש מגישת תחקירים וכתבת ורכזת מערכת, ובניתי את עצמי באופן הזה שכל הזמן התפתחתי, ועשיתי מנעד שלם של תפקידים, הייתי דוברת של שר התחבורה והמודיעין, חבר הכנסת ישראל כץ, ארבע שנים, הייתי הדוברת של, הייתי בצוות הדוברות של קשת, שהייתה עוד זכיינית ערוץ 2, ולא ערוץ בפני עצמו, הייתי עורכת חדשות במעריב, אז עברתי כל מיני תפקידים. ואני זוכרת את היום שאמרתי לעצמי, התפקיד הבא שלי הוא להיות או בפייסבוק או בגוגל. אמרת? נאר, כן, אמרתי. כן. החלטתי שזה מה שאני רוצה לעשות, כי רציתי את האימפקט הגלובלי הזה. וואו. רציתי ל... מתי לה... זה היה? כמה זמן לפני? בוא נגיד... שלוש שנים לפני, משהו כזה, זאת אומרת, כשהייתי אצל ישראל כץ, כן? כבר אז אמרת, לשם אני מכוונת. כן, ברגע שישראל נהיה שר המודיעין, התחלנו לעבוד קצת עם כלי תקשורת גלובליים ובאנגלית, ופתאום ראיתי שהדבר הזה ממש קוסם לי וכזה מושך אותי פנימה, והחלטתי שאני מסמנת את המטרה הזו, ואז התחלתי להבין איך מגיעים, אוקיי, סימנת מטרה, זה אחלה, מה הג'רני, מה הדרך שנעשה לשם, וממש בניתי את זה, קודם כל לקחתי מורה פרטי לאנגלית. התחלתי לשבת על הדבר הזה, כדי לוודא שכשההזדמנות תגיע, לא נפספס אותה ברעיון ראשון. איזה אלופה. איזה אלופה. אני מצמרמורת. את אומרת, ממש הכנתי את עצמי. חד משמעית. את יודעת, לי זה מאוד מתקשר לחומרים שאנחנו מדברים עליהם. זה תדע רגע מה אתה רוצה, ותראה את זה קורה. תראה את זה קורה עוד הרבה לפני שזה קרה. את אומרת, לא רק ראיתי את זה קורה, גם דאגתי שתהיה את ההכנה, כדי שכשיציעו לי... אני לא אצטרך להגיד לא, עכשיו אני צריכה ללכת ללמוד אנגלית. חד משמעית. אני את הקריירה שלי תמיד ניהלתי, היא אף פעם לא ניהלה אותי. תמיד בחרתי לאן ללכת ואיך היא תיראה, תמיד ידעתי מה התפקיד הבא שלי. גם היום שאני יושבת פה, אני יודעת מה התפקיד הבא שלי. בדיוק, ואני יודעת בדיוק גם לש, מתי זה יקרה. לש, לשאול? לא, אני לא <laughs> אגלה. <אני> לא <laughs> <laughs> שלא יפטרו אותי. <laughs> עדי, מרק, לא לפטרו אותי. <laughs> זה, זה עוד הרבה זמן. <laughs> אבל <laughs> אני אומרת, באמת, יש משהו בלנהל קריירה, זה תמיד לבנות תוכנית חמש שנים קד להבין מה התפקידים שמעניינים אותנו, איזה סקיל סט חסרים, היו חסרים לי כדי שתהיה ההזדמנות הזאת. הרי בסוף עבודה זה מין דלת קטנה שנפתחת, את צריכה לשים את הרגל ו-to make it yours. ועדיין אני חושבת על אנשים שמקשיבים לך כרגע ואומרים, בסדר, אבל איך היא מצליחה להיות כזאת? זאת אומרת, אנשים באים אליי ואומרים, אבל אני לא יודע מה אני רוצה. אבל אני לא יודעת מה אני רוצה. אז יש לי תרגיל שאני עושה עם עצמי לספר לך? בטח. שאני אומרת, אוקיי, אם עכשיו היית יכולה לעשות כל דבר בעולם, ובעולם אוטופי שאין בו בריארס, אין בו מגבלות, את יכולה, אין לך מגדר, אין לך גיאוגרפיה, את, אין לך בעיית כספיות, אין לך כלום, את יכולה לעשות מה שאת רוצה, מה זה התפקיד הזה? וברגע שאני מבינה מה זה התפקיד הזה, אני גוזרת ממנו נגזרת ריאלית. תני, תני ממש, תמשיכי <אח> את הדוגמה. Okay. נגיד, כי עכשיו עדיין... זה, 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 המופי. אנחנו, לא, לא, דבר לא, דבר. לא, זה בכלל, לי זה נשמע או. מדהים. אני הרבה פעמים שואלת את זה. יש לך את כל הכסף בעולם ever. מעולם אתה לא צריך לדאוג לפרנסה. מה בא לך לעשות מחר בבוקר? בדיוק. אז כששאלתי את עצמי לפני אה, כמה שנים, גיליתי שהתשובה היא להיות אה, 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 מזכירת הפרס סקרטרי של הווייד האוס בתקופה של... אה, במקרה הזה זה היה בתקופה של טראמפ, שלי עם כל הביקורת נראית מרתקת, בטח לתפקיד הזה. אמרתי לעצמי, אוקיי, קליר לי שזה לא יקרה, כן? בואי. אבל בוא נגזור מזה מה המקבילה הריאלית של הדבר הזה. והבנתי שאחד החלומות שלי זה להיות ראש מערכ ההסברה הלאומי של מדינת ישראל. ואני אהיה. לא עכשיו, לא מחר, לא עוד שנה. אבל יום אחד אני אהיה, כי זה, הבנתי שזה בוער בי, שזה, שזה מה שעושה לי את זה, זה מה שמניע אותי, וגם אם זה לא תפקיד להיום, זה תפקיד שאפשר לעשות אותו גם מגיל 50, ואני מחכה להגיע ואני אגיע לשם. מדהים. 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 תודה. מדהים. הלוואי. אז את אומרת, בעצם, אני למדתי, את השתמשת קודם במילה כל כך יפה, אמרת, לא אמרת, אני לא נשלטת, אבל אמרת, אני זה זאת שבוחרת, מגיל מאוד מאוד צעיר. וגם פה אני אשאל אותך, איך, איך ידעת לעשות את זה? אני מנסה לחשוב, אני, אני זוכרת את עצמי, אה, קודם כל, אני חושבת שאחד הטריגרים המאוד מאוד חזקים של ניהול קריירה זה כסף. כשאין כסף, כשבאים עם משפחה בלי כסף, כשאין את הבסיס הזה, את הקושן כזה שאפשר ליפול עליו ולהגיד, אוקיי, אז אני לא אעבוד קצת, זה, אז זה מנצח. ומשם את באה? כן. אז זאת אומרת, אומרת כמעט שאת חווית, זה את החסך בכסף? אני יודעת שאם אני לא אצא לעבודה, אני עובדת מגיל 16 ברצף עד היום, לא הפסקתי ליום אחד, ואני יודעת שאם אני לא אלך לעבודה, לא יהיה לי כסף. לא, אמיתית, לא יהיה לי איך לשלם שכר דירה. זאת אומרת, כי הבנתי מגיל מאוד מאוד צעיר, שאני לא יכולה להישען על הוריי, כלכלית. כן. בדיוק. מדהים, ומהמקום הזה, את אומרת, אם אין אני לי מי לי, במובן הזה, שמה שיהיה לי זה מה שאני אייצר. נכון. זה מה שאת אומרת, להבדיל מהילדים אחרים שיכולים לגדול במשפחה של שפע, שאין להם בכלל... ולהתנסות ולהגיד אולי אני אחכה קצת, בואו נראה. עכשיו, הדבר השני שגיליתי, זה שמשלמים לך יותר כשאת מאוד טובה במה שאת עושה. ואת יותר נחוצה. כשאת מאוד מאוד טובה, אי אפשר בלעדייך. כשאי אפשר בלעדייך, משלמים לך. אז הפכתי להיות מאוד מאוד טובה. גם אם הייתי קופאית בסופר, ולא הייתי, הייתי קופאית במקומות אחרים, הייתי מאוד טובה בזה. הכי טובה שהארגון הזה אי פעם ראה בחיים שלו. כי אחרת הוא, הוא לא יכול בלעדיי. אם הוא לא יכול, מה, אני הופכת להיות סחטנית. Intrigued. אני אלופה בזה, אני סחטנית על, שתדעי לך, אני גם נוכלת מאוד מאוד, אני מגיעה לכסף, אני לא רואה בעיניים. זו הפריבילגיות, תראה, השיחות של כסף הן שיחות קשות, זה לא שיחות שכיף לנהל. הן יכולות להיות קשות אם אנחנו רגשים לגבי זה, בטח. ואנחנו מביאים את כל הרגשות שיש לנו סביב הדבר הזה. תראי, אני אמיתית חושבת שאין בן אדם שנעים לו לבוא למעסיק שלו ולהגיד לו, מגיע לי יותר כסף, תן לי בבקשה. אני לא חושבת, אני חושבת שגם, זה שיח מאוד גברי. שאנחנו כזה צריכות לבוא ואז אומרים לנו, הנה, את מרוויחות 30% פחות, תתנהלו כמו גבר. אוקיי, אנחנו לא גבר, לא מעוניינות גם, תודה. לגמרי. הכל טוב, ועדיין הפורמט הזה הוא מאוד גברי, אז זה לא מקום שקל לנהל בו שיחות, אבל כשאין לך ברירה, אז את לומדת ומשתכללת. היום זה בא לי נורא בקלות, איך אומרת רותם סלע? לא, לא נעים לי, כן? נעים לנו לדבר על כסף. אז לי לא נעים לדבר על כסף, אבל אני מאוד טובה בזה. ואת עושה את זה בחדווה. כן, רק אמרת ע אמרת אבל מעיין, הבנתי שאני צריכה את הכי הרבה מיומנויות, אז כל תפקיד שאני עושה, אני דואגת לזה שאני אהיה הכי טובה בו. חד משמעית. ואז גם אני באה ממקום שיותר קל לי יחסית לבקש גם אם זה לא נעים. בדיוק. כי את אומרת, אני יודעת מה אני נותנת, ואני יודעת בכמה אני משקיעה בהתפתחות שלי ובלרכוש הרבה מיומנויות, כי אחת הבעיות זה שגם הרבה אנשים לא בא להם לרכוש מיומנויות, אבל הם מצפים ורואים. את יודעת, הם הולכים על המגיע לי, והם נכון. לא מבינים למה לא משלמים להם. נכון. אז אני, אני עושה כמה דברים. אחד, אני באמת כל הזמן לומדת ומרחיבה את המיומנויות. ושתיים, אני מסתכלת על עבודה כמו, על, כמו יזמית. כאילו זה מיזם. יודעת, אני מסתכלת על הסטארטאפיסטים הכי גדולים, ואני אומרת, אם הם היו אומרים, אה, זה העבודה, זה מה יש, הם כנראה לא היו נהיים יוניקון ולא היו עושים אקזיט בחיים שלהם. אז אני מסתכלת על זה גם ככה. ואני אומרת, כשאומרים לי, זה ה-job description, זה הגדרת תפקיד שלך, אני לא מקשיבה אפילו, זה עובר לי כזה ליד האוזן. ואז אני מתחילה את התפקיד, ומאוד ומא, מהר אני אומרת, מה חסר? מה צריך פה עוד? איזה עוד חלק צריך לבנות? ובפייסבוק, במטה, יש לנו uh, מה שנקרא Night Job, יש לנו Day Job, שזה במקרה שלי כשהתחלתי היה ממש לעשות Communications, לעבוד רק עם תקשורת מסורתית, ואת ה-Night Job שלי התחלתי להרחיב, לעבוד עם קהילות, לעבוד עם משפיענים, oh. בהתנדבות מלאה, לא בתפקיד שלי. והיום, היום זה כבר מחלקה שלמה, כי זה היה נחוץ. כי מה שאת אומרת, גם כשהתחלתי... הרחבתי את זה כן. למה שהיה צריך, גם אם לא שילמו לי על זה, אבל דרך זה שעשיתי את זה, היום יש כבר תפקיד שכולל את שניהם. ואני כבר כן מקבלת כסף על זה. וכבר גם משכורת, כן. מדהים. בדיוק. החוכמה היא, זה, זה להיות יזם. להיות יזם זה להגיד מה חסר וללכת לבנות. זה להיות יזמית בתור שכירה. שימי לב נכון, רגע מה נכון. את אומרת. נכון. כי שם גם אנשים נופלים. נכון. הם מה זה לא שלי, למה שאני אתאמץ? <אח> הם בכלל לא מסתכלים על זה ממקום של לא משנה איפה אני. אני אגדל עם היכולות שלי עד הסוף, ויקרו אחד משניים. או שהמקום עבודה יעשה התאמה למקום שגדלתי בו, או שאני כנראה אעבור <אח> הלאה. הלא. כי זה בדיוק עובד כמו שאת אומרת, וזה מדהים אותי שאת לא באה כביכול מאותו תחום שלי, אבל את מיישמת את כולו. איזה כיף. אז זה מדהים, שתדעי שזה מדהים. יש. ואם כבר אני אגיד עוד משהו שגם אמרתי באחד הפודקאסטים, כי אני כן חושבת שחשוב שישמעו, חוק הפיצוי, נמצא שתדעי, מדבר על זה שאנחנו מזהים צורך שקיים בעולם. כמו שפייסבוק כמובן זיהתה את הצורך של עולם מאוד בודד ומרחקים מאוד גדולים, או זום שלצורך העניין זיהתה צורך מאוד חזק בקורונה. ואז היכולת שלנו לענות על הצורך הזה, רגע, והשלב השלישי, ואת זה אני רוצה שתשמעי, זה שככל שיש לי יותר מיומנויות ויותר קשה להחליף אותי, זה הדבר השלישי שצריך. זאת אומרת, שסכום הכסף שמגיע אלינו ויגיע אלינו הוא תלוי בשלושת הדברים. בזיהוי צורך ביכולת שלנו לענות, ובקושי להחליף אותנו בתפקיד. מדהים. ואת פשוט אומרת לי, מעיין, זה חוק הפיצוי בהתגלמותו. מדהים. אז אני נדהמת. וואו, עכשיו אני נדהמת. החוק הזה מהמם, אני הולכת ללמוד אותו יותר. ואת יודעת שהחלק השלישי זה החלק שאני הכי אוהבת, ויש לי, אני כל הזמן בודקת את עצמי. ויש לי כזה רשימה, ואני אומרת לעצמי, אם מחר את עוזבת את העבודה, מי בא להחליף אותך? ויש לי שורטליסט של אנשים שאני באמת אפנה אליהם ואציע להם את העבודה שלי. כן. כי אני רוצה שיחליפו אותי אנשים טובים, נכון? וככל שהיא יותר קצרה... אפילו המשפט הזה, הוא לא מובן מאליו. כי אני רוצה שיחליפו אותי אנשים טובים. מדהים. כן, שלא יהרסו... את יודעת, יש שמים אני... של מיזמים, לא, שמים, חבל. לא, את באמת מדהימה. זה, זה ממש להכיר מסמיקה. את... את, את את צורת החשיבה שלך, ורגע, אנחנו עוד רגע נמשיך. אבל את אומרת, בעצם, ככל שיש לי ליסט יותר קצר של אנשים... יותר מרוצה. אני יודעת שאני עושה עבודה יותר טובה איתי. כשאני, כשאני יודעת שאני בשכבה הדקה של הטופ, וואטאבר, אז אני מרוצה, אני יודעת שאוקיי, אז אני, אפרופו חוק הביצועי, אני כנראה במקום יחסית טוב בתוך החוק הזה. מדהים, מדהים. כמובן שאני עוד אשאל אותך, אבל ספרי לנו על פייסבוק דברים שרוב האנשים לא יודעים בכלל. וואו, את יודעת, אפשר לדבר על זה ימים ברצף. תבחרי נושא. אוקיי, בעלי עסקים, לדעת... חשיפה, הנה, <חשיפה> הנה, יש לי פה, את רואה? איך האלגוריתם עובד, נכון? כן, יעל, היא רוצה לדעת. לא, אלוהי מתי האלגוריתם. מתי נדע? מתי אבל... נדע? מת, כמה אנשים חשופים למשהו? למה לא? מה האינטרסים של פייסבוק? <מח> אני, יש פה מלא שאלות. וואו, זה... כשיעלי הייתה רוצה להתיישב עכשיו במקומי באולפן, וואו. יש לה מלא מה לשאול. וואו. זה באמת אחד הנושאים הכי מעניינים, יעל, את צודקת. כי אלוהי האלגוריתם זה כאילו איזה משהו כזה אמורפי, ואנחנו לא יודעים. אז euh, אנחנו יודעים, עכשיו אני אגלה, וגם... אנחנו נלמד שזה הרבה ניסוי ותהייה, וזה הרבה תלוי בנו ובקהל של מי שעוקב אחרינו, כי אמרנו, פיד שונה לכל אדם, נכון? ודברים שונים מפעילים אנשים שונים. אצלי עובד הומור, עובד מאוד מאוד חזק. אצל אנשים אחרים עובדים דברים אחרים. אז כל הזמן לנסות ולבנות את עצמך ולהבין מי אתה בתוך הממשקים האלה, מהי הזהות הווירטואלית הזאת שלך, ועל זה, או שלך, ועל זה לשחק. זה דבר ראשון. אז אלגוריתם, קודם כל אין אחד. רק באינסטגרם יש איזה חמישה. ל-reels יש אלגוריתם, ל יש אלגוריתם משלו. כלומר, למקומות שבהם מציעים לנו תוכן, של אנשים שאנחנו לא עוקבים אחריהם, יש אלגוריתם מסוים. לסטוריז, אנשים שאנחנו כן עוקבים אחריהם, אלגוריתם אחר לגמרי. הרי צריך לתעדף כמה אנחנו עוקבים אחרי מאות אנשים, ובסוף אני, כמה סטוריז אני יכולה לצרוך ביום, פה יש לנו עבודה, כן? אז צריכים לתעדף גם בתוך הסטוריז. לפי מה? אנחנו תמיד, האלגוריתם תמיד מנסה להגיד, אני איתך בדיאלוג מעיין. אני מנסה להבין מה באמת יעניין אותך, מה יגרום לך לחוויה הכי טובה שכבר נכנסת אליי, תרגישי טוב, ותרגישי שמעניין אותך, ותרגישי שקיבלת ממני משהו. אז ככה הוא מתנהל איתך ויש לנו דירוג. לכל בן אדם יש דירוג שבעצם מתכתב עם התוכן, נגיד עכשיו אני... אני כל דבר שאימא שלי מעלה, אני אוהבת להגיב ואני אוהבת את התוכן הזה, אוקיי? אז האלגוריתם יודע לתת לי ציון של מספר חמש. הוא אומר, הפרופיל הזה עם הפרופיל הזה, הקרבה שלהם היא דרגה הגבוהה ביותר, תתן לה כל הזמן את התוכן של הבן אדם הזה. אוקיי? Okay, אז ככה אני באינטראקציה. הוא לומד אותי, האלגוריתם לומד אותי ואת תחומי האהבה שלי ואת הדברים שאני פחות אוהבת. הוא יודע מתי אני אה, יושבת הרבה זמן וצופה בכל הסטוריז ועושה טאפ-טאפ ומתקדמת, ומתי אני סווייפינג וניציתי, אז הוא, אני כאילו מאותתת לו, אה, לא משהו פה. אז הוא ידע לאבא, הוא ישכלל את עצמו. והוא יודע, כשאני מגיבה יותר לתוכן, אז הוא גם יודע את זה. ואת יודעת, באים אליי הרבה יוצרי תוכן ואומרים לי, תקשיבי, אנשים אומרים, אנחנו כבר שבוע לא רואים אותך בסטוריז למעלה, לאן נעלמת? אני אומרת... 아, 아, זה לא באמת uh, תורה מסיני. ככל שהתוכן פחות, איכות, פחות איכותי, ככה אנחנו מאותתים לאלגוריתם שלא קורה פה משהו מספיק מעניין, אז הוא לא דוחף אותנו קדימה. ככל שיהיה יותר אינגייג'מנט, ואנשים יגיבו, ותשאל שאלה, ואנשים יסמנו בסקר, ואנשים ישלחו אימוג'יס uh, צוחקים, או וואטאבר, כשיש אינגייג'מנט, ככה החשיפה שלנו עולה, והאלגוריתם דוחף אותנו קדימה. זאת אומרת, אחד הדברים שאת אומרת, ככל שיש יותר אינטראקציות על גבי פוסט, תגובות של אנשים, אחד, זה ידחוף קדימה. הפייסבוק ידע לדחוף את זה קדימה, ואני גם רוצה לוודא שאני מבינה מה אמרת, בעצם זה כל הזמן משתנה. כל נכון? דקה. כל שנייה בעצם, ממש. מה שאת אומרת, נכון? נכון. זה לא שאם מישהו נתנו לו דירוג של חמש באלגוריתם, זה משתנה. יישאר כל הזמן ממש, אותו דבר. ממש ממש לא. את אומרת לא. ממש לא. הכל בתקופות. הכל, אני עכשיו נוסעת לארח דבש, היום אגב, המלדיבים, אבל באמת לא ננקר פה עיניים. יום, אוזניים, או יותר נכון, אולי ננקר פה עיניים. אולי נדבר אוזניים. על זה, זה ו... נשמע לי עוד יותר מעניין. תקשיבי, את לא מבינה, אנחנו נוסעים ל... מתי התחתנת? התחתנתי ביולי, ולא הצלחנו לנסוע. היינו, התחלנו טיפולי פוריות יחסית מהר, ולא הצלחנו לנסוע לארח דבש כמו שצריך, כי אתה כל הזמן, את, כל הזמן בין טיפולים, שזה כזה היקף קטן מאוד, אגב. ו... ואמרנו, די, אנחנו נועצים את הדבר הזה, ואנחנו נוסעים, ולא מעניין אותנו. אמרנו לו הרופא, שמתי לו זימון ביום, אמרתי לו, אדוני הרופא, תקשיב טוב, אל תתעסק איתי, אל תיגע לי במלדיבים הזה, או שאני <laughs> לא יודעת מה יקרה פה, אני אומרת לך, לא תהיה לך קליניקה בקצב הזה. וקיבלנו אישור, ואנחנו נוסעים היום לשבוע, ויהיה כל כך כיף. יואו, איזה הוא... כיף. נשים את איזה בסדר, זה בצד, אבל... כיף. כן, ממש, אבל רק רציתי להגיד שאם האלגוריתם לומד אותי והוא יודע שאני מחפשת עכשיו חופשה, הוא יודע גם איזה סוג של חופשה, אז הוא יתאים לי גם תוכן ב... בהקשרים האלה, הוא יתאים לי פרסומות. אבל סליחה על ו... הבורות שלי, כי יש לי ב... בתחומים האלה, אני לא מבינה, אם אני עכשיו עושה בגוגל חיפוש חופשה, למה הוא יודע? כי באותה שנייה זה זו... זאת... זאת אומרת, הוא מחובר גם לגוגל, אני את רואה אפילו את זה, אני לא יודעת. לא, זה בסדר, זה בסדר, אף אחד לא אמור להיות אקספרט בהכל, בואי, את מבינה במספיק דברים. אבל יש באינטרנט, יש מה שנקרא, אנחנו משאירים טביעות אצבע דיגיטליות, בכל מקום שאנחנו נמצאים בו. זה קוקיז במובן הקל של המילה, אז אנחנו משאירים טביעות אצבע, שהאלגוריתם על בסיסם גם יודעים להבין איפה אנחנו, אנחנו נכנסת לקהילה, אני מתחילה לחפש קבוצות, נכון? אני נמצאת למלדיבים. מה נראה לך שלא נכנסתי כבר לשלוש קבוצות של מלדיבים? אם את רוצה להיכנס, אז מי ייכנס, להבין איזה מלון, איזה ריזורט הכי ישרת אותי, איפה יש גם outdoor shower וגם בריכה. צריך תחקיר פה מעמיק, זה לא ערך, זה יש פעם אחת כנראה. יניב, אז, אז גם את זה הוא לומד, הוא רואה שקורה כאן משהו, אז לפי זה הוא גם יודע להתאים לי אנשים ותוכן. אז בחזרה לנקודה שלך, כן, אלגוריתם כל יום, כל דקה, כל שנייה משתנה, כי הוא רוצה להיות מדויק לצרכים שלי ברגע הנתון הזה. אוקיי, okay, אז כבעלת עסק או בעלי עסק שמקשיבים לנו, את אומרת, כמובן, ככל שהתוכן יותר איכותי, שזה גם קצת מילה שהיא בעייתית, כי את יודעת, אנחנו חיים בעולם שאנשים הרבה פעמים חושבים שהם מביאים יותר איכות ממה שהיא באמת. זאת אומרת, נכון. זאת אומרת לא תמיד אנחנו יודעים אה, להיות ביחסים לגמרי עם המציאות, נכון. אבל את אומרת, ותדאגו שיהיה מעורבות כדי שיחשפו אתכם יותר. כן, תוכן נגיד, איכותי, כן. זה לא באמת תוכן איכותי, זה תוכן שהאלגוריתם תופס אותו כתוכן איכותי, הוא תופס אותו ככזה ככל שאנשים נמצאים איתו באינטראקציה. אוקיי, אבל נגיד למישהו שרק מתחיל. כן, מסכן. מה הוא עושה? אני רוצה שאנשים בדילי. עכשיו בעלי עסקים, שצריכים רק להתחיל לשווק, כי אני אגיד לך משהו, אני זוכרת אותי כבעלת עסק בהתחלה, עוד לפני, קצת קצת לפני שהיא הקיומה שלי היה לי בחודשים האלה. הרי כל שנייה את באה למישהו אחר. כל רגע יש חברה אחרת, או מישהו, את יודעת, משווק אחר, שאומר שהם ידעו לעבוד עם האלגוריתמים, ובעצם אחרי, באמת, אני חושבת שאנחנו עבדנו לפחות עם שבעה ספקים שונים, שאני יודעת אם לקרוא להם ספקים, אבל שהציעו את עצמם כמקדמי אתרים, ואת יודעת, ההרגשה היא שזה כל פעם מחדש. וזה כל פעם ניסוי וטעייה מחדש. וכל פעם את חושבת שמישהו באמת מבין בזה, ואז את די רואה שאף אחד לא באמת יודע. נכון. אז, אז תגידי לנו, את לבעלי עסקים שרק מתחילים עכשיו. תראי, זה קודם כל נגעת בנקודה ממש מעולה. כי זה באמת לא כזה קל ולא כזה אינטואיטיבי. כמו, ש... כמו שאנשים חושבים, וזה בסדר רגע להשתהות בתוך זה וללמוד את זה ולהבין את זה. את יודעת, ב... אני במסגרת העבודה שלי עבדתי על פרויקט שנקרא העסק של כולנו. איך שהתחילה הקורונה, ראינו עסקים קטנים שאין להם שום נוכחות דיגיטלית, ממש נסגרים, כי אין יותר, אף אחד לא הולך ברחוב, לא נכנס לחנות שלהם. והתחלתי ממש, התחלנו, בנינו קורס כזה לעסקים קטנים, ללמד אותם קצת נוכחות דיגיטלית. ו... התחלנו, זה פייסבוק? כן. סבבה. ואז ראינו את הפער המאוד גדול שיש לנו בתור אנשים יחסית צעירים, לא אני, לא אני, אבל יתר הצוות. גם הצלת, לא אני. הצלת, <laughs> וגם אנשים שיש להם הבנה דיגיטלית טכנולוגית ודיגיטלית יחסית גבוהה ביחס לאחרים, לא שאנחנו איזה אקספרט, אבל עדיין. ו... ופתאום את יודעת, מגיעה למאפייה, ויש שם מישהו שיודע לאפות בצורה פנומנלית, אבל להריץ קמפיין בפייסבוק, הוא לא יודע. והוא נגר, והוא יודע לבנות את המוצרים הכי מדהימים, אבל להעלות פוסט ויראלי, הוא כנראה לא יצליח בחיים. אז יש את הגאפ הזה, שכל הזמן צריך לסגור אותו. אז א', לעסקים קטנים, אני אומרת, יש את הבייסיקס. ויש לנו אתר שנקרא העסק של כולנו, והעלינו לשם בנק מטורף של תוכן. מדהים. אולי נציף את הלינק הזה, אם תרצי איכשהו. מדהים, מדהים, בד... בטח, בטח. ובנק שלם גם על איך עושים קידום, איך חושבים על ויראליות, איך האלגוריתם עובד, איזה תוכן כדאי לנו לעלות. כאיך אנחנו לומדים את העמוד שלנו, באיזה שעות דברים עובדים. אז הכל שם, כולל מלא מלא תוכן שגם אספנו מכל השותפים שלנו, מוויקס ומלייטריקס, מפייבר, מפלצות טכנולוגיות מטורפות, שרק רוצות לעזור לעסקים קטנים ולעזור להם לסגור את הגאפ הזה, את הפער הזה. כי אנחנו מבינים היום שעסק קטן שלא נמצא בדיגיטל, עזבי בפייסבוק ובאינסטגרם, שיהיה בגוגל מצידי, לא אכפת שיהיה בטיק על הכיפק. אבל אם הוא לא שם, הוא מפספס, כי א', לא, אתה לא פורץ, לא תגיע לקהלים חדשים בחיים, תמיד תישאר עם השכונה שלך. אמת. והדבר השני הוא שהעסק לא צריך ללכת לישון כשאתה הולך לישון. לגמרי. כשאת ערה, העסק עובד אחלה. גם כשאת ישנה, העסק יכול להמשיך לעבוד. להפך, אחרת אני כל הזמן פועלת של פייט העסק פייט. שלי, ואני לא בעלת בית באמת. ואת פייט. באה ואומרת... אם אתה לא יודע קצת את השיווק, אם אתה לא חשוף, אף אחד לא באמת יכיר אותך. בדיוק. ואז את גם באה ואומרת פה, ואנחנו נעלה את הלינק, את אומרת, יש היום, אם הם ייכנסו, יהיה להם את כל ההנחיות, את כל ה... נכון? את כל ההוראות. ממש, בנינו את זה בעברית, וממש ניסינו לפשט. זה היה התפקיד שלי, להסתובב בין עסקים קטנים ולהבין מתי כשאני מדברת הם מבינים אותי ומתי הם לא מבינים אותי, שזה גם חתיכת למידה, כן? להבין ש... אני אומרת להם, טרנספורמציה דיגיטלית, הם אומרים לי, כן, על מה מדובר? באיזה שפה דיברנו עכשיו? מדהים. אוקיי, אז עשינו את כל ההתאמות האלה והתוכן הזה קיים ואנחנו נציף אותו, ו... ואני מקווה שזה יעזור לאנשים כמה שיותר. קודם כל, כל מלא תודה, כי אני בטוחה שזה יעזור. הלוואי. תגידי, מה? למי שלא יודע, אב-טרים. Mm. אי� נכון? <laughs> את יודעת, אני מציפה דברים שאני שומעת מאנשים, אבטרים למי שלא יודע, תסבירי יותר טוב ממני. לא, אני לא אסביר. את, את לא? ממחת, לא? כן, אבל לא זה חודי רובוט. זה זה מין דמות נכון, וירטואלית לא חייבת, לא קיימת. אוקיי, נכון. נכון, ואני שואלת, כי הרבה פעמים אני יודעת שיש חברות היום שמתעסקת באבטרים. מה שזה אומר, שזה יכול לכאורה לראות כאילו יש המון מעורבות בדברים, בגלל ששמים שם רובוטים. אה, וואו, רובוטים זה סיפור אחר. אז בואי... נעשה רגע, רגע, סדר. סדר, יש אבטארים, שזה בעצם הדמות שלי, שהיא דמות, הגרסה האונליינית שלי. אנחנו תכף נכנסים לעולמות, אנחנו מדברים הרבה על עולמות של מטאוורס, לאן העולם הולך, איך, איך תראה המציאות בעוד עשור. אז, אז המציאות תהיה בעולם טכנולוגי לגמרי, יהיה לנו VR, כאילו virtual ריאליטי כזה, שאנחנו נחיה בו ושם יהיו את האבטארים שלנו, שיראו כמונו, ידברו כמונו, לי כבר יש אבטאר כזה. אבטארית, <laughs> כן? ממש חמודה, כן, אני עדיין מלמדת אותה על עצמי כמה שיותר. היא נראית כמוני. ויש לה גם את השפת גוף שלי כבר, ובחרתי לה בגדים שמייצגים אותי. אז רגע, לא אז למה אנחנו צריכים אבטר. אותה? אותה? כן. כי כשאני נכנסת לישיבה עם הצוות שלי שיושב בפריז, אני כבר מעדיפה לא לעשות את זה בזום. אני מעדיפה לשים אוקולוס על העיניים, שזה משקפי מציאות מדומה, ולנהל את הישיבה סביב שולחן. שהאוותרים של הקולגות שלי ממש לידי, וזה לא אה, דו-ממדי כמו זום, אלא תלת. ואני יכולה לעשות למישהו ככה על הגב... יום, ל אני חייבת לראות את זה. זה נשמע ח... מטורף, זה באמת נשמע... כן, זה לך... חלום, זה חלום. וואו. וואו. זה, זה פותר כל כך הרבה בעיות, בטח בעולם של קולבוריישן ושל עבודה, שאי אפשר כל היום בזום, את יודעת, לנהל שיחות. יש שולחן, יש ווייטבורד, אנחנו קמים, האבטר שלי קמה מציירת על זה. אז יש האבטארים, העולם הולך לשם, זה דיון מרתק. עולם שלם שנפתח, גם כרגיל מביא איתו מלא חששות. מה זה אומר? מה, לא נתחבק? מה, לא נראה אנשים? מה, נהיה כל היום באבטרים שלנו? לא, נשמות, לא. כל דבר הזה לא יקרה. בסוף יש מציאות, כולנו חיים בתוך המציאות. אפשר להוריד את ה פאניקה. אבל יקרו פה דברים מדהימים, שאני ואחותי הקטנה שגרה בווגאס, נהיה עם אהבת הערים שלנו, יהיו בהופעה של ביונסה בניו יורק, למרות שלא אני ולא היא גרות בניו יורק, ולא נצטרך לטוס לשום מקום וזה יהיה חלומי. איזה מטורף, אז הולך איזה להיות מטורף. מטורף. אז אני בלבלתי בין שניהם. זאת ואז אומרת, אני חשבתי... נכון. מדברת על בוטים, נכון. על פרופילים פיקטיביים. נכון. נכון. אז בפייסבוק יש לנו מה שנקרא מדיניות של זהות אותנטית. זה אומר שמותר שיהיה לכל אדם פרופיל אחד. והפרופיל הזה צריך להיות באותו שם שיש בתעודת זהות. כלומר, אם אני אחשוב שאת מתחזה, אני, לא אני מעיין, כן? יש לנו צוותי בודקי, בודקי תוכן כאלה ובודקי מדיניות, 40 אלף איש בכל העולם, ויש לנו גם AI, ממש מכונה שבודקת, אם את אמיתית או לא, לפי כל מיני סיגנלים. ואם אני ארצה לאמת את הזהות שלך, אני אגיד לך, תעלי בבקשה, תעודת זהות, ואני אבדוק את השם שלך. זה וול... קורה? כל יום, כל הזמן. מיליארדי פרופילים פיקטיביים נמחקים בליברון. כי, כי אני יכולה להגיד לך שבתור, באינסטגרם, ונכון שעוד פעם, לא שולטת אינסטגרם <אנט> <אנט> זה <והיה> <אנט> מדיניות <אנט> אחרת, אגב. אה, אבל שם אני יכולה להגיד לך שאני מזהה, שאני אפילו אגיד שיש מישהי... שראיתי אותה כמה פעמים, אני לא ראיתי אותה כי היא בלי תמונה, שהיא פשוט עוברת לפרופיל אחר, אבל לפי סגנון השאלות וההתקלות שחוזרות על עצמם, אני פשוט... את מזהה את ה... כן, זה... אני מזהה. Mm -hmm. אז את אומרת, כן בודקים את הדברים האלה? כן, אז בפייסבוק יש לנו את המדיניות הזו, באינסטגרם החלטנו לוותר עליה, בעיקר כי אינסטגרם זה מקום שאנשים באים, את יודעת, גם, גם לכלב שלי יכול להיות חשבון באינסטגרם, בפייסבוק לא יכול להיות לא. אוקיי? Okay. כלבים סופר מפורסמים, אגב. חיים באינסטגרם עולם לא, שלם. לא, למה שב... נגיד, אז, כדי מה? כדי לאפשר לא, לאינסטגרם, לאנשים, פשוט יותר תוכן צפייה? יותר אינספיריישן. לא, בשביל שאנשים יוכלו להביא כל מיני... אינסטגרם, אנשים, זו פלטפורמה נורא ויזואלית, אנשים באים לשם בשביל השראה, בשביל לקבל השראה מאחרים, בשביל לתת השראה לאחרים. זה, זה קצת שונה מפייסבוק, ולכן המדיניות שם... בכל פלטפורמה יש מדיניות אחרת. בוואטסאפ זה בכלל מדיניות שלא נדע, ניכנס לפה, ניכנס לזה, לא נצא. אז אני אומרת, זה מדיניות שונה. אנחנו לא רוצים בוטים, זה בכלל עולם, דרגה מעל פרופיל מזויף. אז יש לנו פרופיל מזויף שאנחנו לא רוצים שאנשים יבואו עם פרופיל מזויף. יש לנו פרופיל מתחזה, זה אומר שפתאום עולה פרופיל שנקרא מעיין בן ציון, שהשם יודע מי עומד מאחוריו וצריך לנקות את הדברים האלה כל הזמן. והרמה היותר גבוהה של זה זה בוטים. זה, לזה בעצם את מתייחסת, זה בעצם מערך מתוזמן שעובד בעת ובעונה אחת. יש לנו צוות שהוא ממש ייעודי לדברים האלה, שהתפקיד שלו זה לזהות את המערכים האלה שפועלים ביחד כרשתות, והוא מוריד אותם במכה. אנחנו בישראל למשל, רק מאיראן הורדנו, אם אני לא טועה, שלוש רשתות כאלה של אלפי פרופילים בכל פעם, שניסו לפעול כאן ולהצית כל מיני דיונים סביב כל מיני מחאות וכאלה, אז יש לנו צוותים שזה מה שהם עושים. חשוב מאוד, מאוד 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 חשוב. כי אם באמת התחלנו לדבר גם על זה, אז אני כמובן אעלה גם את המקום שאני מניחה שתגידי לי אם זה אתגר שיש לכם במערכת, את כל נושא האלימות ברשת, וכמובן, אני תמיד מסתכלת על זה, הצורך של אנשים להיות, להרגיש משמעותיים. כי הרבה מאוד הערות, את יודעת שבוע שעבר אני כבר צוחקת תמיד, כי אני קמת הרבה פעמים בבוקר ואני מסתכלת קצת, ואז מישהו כותב, אוף, את כל כך מלחיצה אותי. כאילו על איזה סרטון. מה שאומרת, things for sharing, things for letting me know. ברור, וכמובן זה הצחיק אותי, ואיזה כיף שאני לא מכניסה את זה פנימה. ואני לא יודעת אם זאת אלימות, את יודעת. אז זהו. אז את זה, אני ככה הסתכלתי על זה ואמרתי, את יודעת, את מלחיצה אותי, זה בסדר, זכותו המלאה. גם לדעתי. אבל את יודעת, זה לא נשאר באת מלחיצה אותי. <אח> והעולם היום, בעקבות, אני תמיד אגיד לקשר בין פחד, כל הזמן מפחידים אותנו, וההפחדה הזאת מייצרת אותנו אלימים יותר ויותר. ובמקום הזה באמת לשאול אותך, מה? זאת אומרת, אנחנו יכולים לסמוך על פייסבוק, שכשיגיבו אלינו יעשו שיימינג, מה שנקרא, או יגיבו בצורה לא מכבדת, פייסבוק תמיד תתערב? אני חושבת, קודם כל, שנגעת בנקודה ממש ממש מעניינת. והנקודה היא, וזו נקודה שאנחנו חיים איתה כל יום, אנחנו קמים איתה בבוקר והולכים איתה לישון בלילה. מצד אחד, אנחנו רוצים להיות פלטפורמה שכל אחד יכול לבוא ולהגיד מה שהוא רוצה. חופש ביטוי, קלאסי. אנחנו רוצים שאנשים יבואו וידברו ויביאו את עצמם על מלא ויהיו אותנטיים, וכשבא להם להגיד את מלחיצה אותי, הם יוכלו להגיד את מלחיצה אותי, וזה מה שזה אומר חופש ביטוי. מה הצד השני של המטבע? שיש מקומות שבהם אנשים מגזימים, וצריך כל הזמן לסרטט את הגבולות של השיח. עכשיו, תח... עוד פעם, תיזכרי מה שאמרתי לך בדקה הראשונה שנפגשנו. שלושה וחצי מיליארד בני אדם, כל היום לסרטט להם גבולות של מה מותר ומה אסור, ובתרבות אחת זה מותר ובתרבות אחרת זה אסור. אני אתן לך דוגמה ממש קטנה שעכשיו אנחנו מתעסקים בה. באינסטגרם למשל, יש תרבות של בנו... בנות נוער אמריקאיות, שהן במקורות אחת לשנייה ביץ'. In a friendly way, אוקיי? Okay? את מתכוונות לזה כמחמאה, תאמיני או לא. <laughs> וכשחברה אומרת לחברתה, תקשיבי יחד, ביץ', כן, זה ממש מחמאה <laughs> וזה מעיד על קרבה. ואנחנו צריכים, ואנחנו בעינסטגרם אומרים אפ הפ, מה זה מילת גנאי? לא תהיה, ואנחנו נחסום אותם. ועכשיו אנחנו לומדים איך אנחנו אמורים לזהות מתי אין חברות. ומדברות ככה אחת לשנייה, ומתי הן אויבות. אז אני לא אגלה, כי אנחנו עובדים על זה, ויש ממש סיגנלים. אני אף לא, פעם לא מגלה, אגב, כי אנשים עושים בזה abuse. אנחנו לא מגלים איך אנחנו מזהים פרופיל פיקטיבי, כי אנחנו לא רוצים שאנשים ילמדו איך לעקוף. אז זה אנקדוטה. אבל את גם אומרת, אבל גם אנחנו בלמידה. כל הזמן, וגם השפה משתנה, והתרבות משתנה, הכל כל הזמן זז. בני נוער ממציאים דברים שבאמת, שלא נדע. אז, אז אני אומרת... כל הזמן זה ללמוד, וצריך כל הזמן גם לסרטט. אז מתי משהו הופך לקללה, מתי לא, מתי מותר להגיד מתי לא כושית, זו דוגמה מעולה, כי היה לנו את הסיפור של העוגה הכושית. שאת... אסור, לנו להג... אסור להגיד כושי, נכון? מילת גנאי איומה, נכון, וטוב לבדת, שכך. נכון, אבל את לגמרי צודקת. כשאימא שלי הייתה עושה עוגה, היא הייתה אומרת, עשיתי עוגה כושית. עכשיו, אני אגלה לך סוד. בארץ, העוגה כושית הזה היה יורד, עד שכאילו באנו ואמרנו, שומעים חברים בגלובל, שומעים? לא, לא, זה נורא נהוג. זה ממש עוגה, זה עוגת שוקולד. הם הסתכלו עלינו כאילו אנחנו מטורפות. את יודעת, הם וואו. אמרו לנו ככה, אתם קוראים לעוגה. יואו. איזה קולצ'ר, אבא, איזה אני חושבת שאנחנו מטומטמים. איזה מדהים זה שאנחנו לא חושבים בכלל, זה מדהים. כן, אז, אז, אז זה דוגמה קטנה, שוב, כאילו חצי מצחיקה, חצי, באמת חצי בעיניי, אבל, אבל... אבל את אומרת, אבל זה, זה באמת זה אמיתי. פרשנות, כן, כי זה את בעצם באה זה... ואומרת שאותה מילה, כמו כושית או כמו ביץ', הפרשנות מאחורי יכולה להיות אחרת. והתפקיד שלכם זה ללמוד לזהות את זה. אז אנחנו כל הזמן משתפרים, ואני ממש, את יודעת, יש לי את הנתונים ממש כל הזמן מעול העיניים. אנחנו היום יודעים להסיר 99% מדברי שנאה, אפרופו אלימות וזה, ומזהה אותם ה-AI, כלומר, המכונה כבר מזהה. יש לנו מלא טעויות, כי שוב, זה קונטקסט, אז לפעמים צריך לתקן, ואז יש בני אדם שעוברים על זה, כי זה בסוף תלוי תרבות והבנה וזה, אבל אנחנו ממש ממש משתפרים בזה. ואני גם, גם חושבת, עוד דבר, אני יודעת, עם נשיא המדינה, שנקרא תחשבו טוב, פרויקט מהמם בעצם מה עשינו, לקחנו אי, כל מיני אנשים מובילים בתחומם, מובילי דעה, גם פוליטיקאים וגם יוצרי תוכן וגם זמרים ושחקנים וכדורגלנים, וביקשנו מהם לצלם לנו את התגובה הכי מגעילה, איומה, דוחה, שאי פעם שלחו להם או כתבו להם. ואז הקריאייטיב האק שלנו היה שאת המילים השליליות הפכנו למילים חיוביות. אז כשמישהו אמר, אני מאחל לך שתקבל סרטן, הפכנו את זה, אני מאחל לך שתקבל אה, דוקטורט ותהיה, או פרס הנשיא, וואטאבר. אז הפכנו את המילים, והמטרה של הפרויקט הזה הייתה להגיד, ככה אנחנו מדברים. זה לא, את יודעת, אפשר תמיד להגיד פייסבוק אחראית, ואנחנו אחראים, אנחנו עושים את המקסימום, וכל הזמן משתפרים, ויש לנו עוד מלא לאן להשתפר. 99 אחוזים, שזה לא ירשים אותך. אחוז אחד בפלטפורמה כל כך גדולה, זה מלא. זה עולם ומלואו. זה יכול להביא אסונות האחוז האחד הזה. אנחנו לא מעולים. ועדיין, זה מה שאנשים כותבים. ובואו נסתכל קצת על עצמנו גם, ונפסיק אולי להתבטא ככה אחד כלפי השני, זה <אז> נורא. את כל כך צודקת. אני כל הזמן, את יודעת, הרבה פעמים אני באה ואומרת, אני מסתכלת על הבת שלי, שהיא בת 12 הקטנה, ואני אומרת, שלוש שנים, שנתיים וחצי, אז קודם היא הייתה בממ"ד, כי היו אזעקות. דקה אחרי זה, הקורונה כל רגע, עוד גל, כל פעם מחדש. דקה אחרי זה אנחנו בפיגועים, וכל פעם כשאני מסתכלת אני אומרת, הרי בהסתכלות שלי, מאחר ואת יודעת אני מחוברת לפרשנויות מסוימות, זה יותר מדי צירופי מקרים. אם נסתכל עלינו בשנתיים וחצי האחרונות, אין לנו באמת שנייה מנוחה. Okay. ואז הרבה פעמים אני באה ואומרת, נכון, כי זה הקרנה של התודעה שלנו. עכשיו, המשפט הזה כשלעצמו, הרבה אנשים בכלל לא מבינים מה הכוונה, מה זה אומר או התרנה. תספירי. בדיוק. ואני באה ואומרת, הרי בסוף, מה שבני אדם מקרינים על המסך מבחוץ, במציאות של החיים שלהם, זה מה שקורה אצלהם מבפנים. את זה מאוד קשה לנו להבין, שהמנהיגים הם בסך הכל השתקפות שלנו. שפייסבוק, כמו שאת אומרת, היא בסך הכל פלטפורמה. שבה יש את מה שכבר קיים, ומפה אני ואת התחלנו את השיחה, שבאתי ואמרתי, כמו שהאלכוהול לפעמים הוא תירוץ להוציא את מה שיש בתוכנו, אז גם הפייסבוק. גם להיות מאחורי המקלדת, אבל את זה אנחנו רוצים בסוף להביא. למה? כי זה עונה לנו על הצרכים. למה? כי אנחנו חושבים שאנחנו נרגיש מאוד משמעותיים אם נגיד את הדעה שלנו. למה? כי אנחנו חנוקים ולא מטפלים בעצמנו, אז זה יוצא מאוד אלים. למה? כי אנחנו עם המון קנאות. כשאנחנו רואים פוסטים של אחרים, זה מייצר בנו הרבה רגשות, שאז התגובה שלנו מתוך החנק, היא חייבת להיות מאוד לא נעימה. זאת אומרת, אדם שפוצע אחרים הוא בהכרח... פצוע בעצמו. זה ההסתכלות שלי. אז כשהתחלתי בעצם לבוא ולהגיד שזה הכל הקרנה שלנו, במובן שאם אנחנו רוצים שינוי אמיתי, ושמה שיוקרן בחוץ יהיה באמת נעים לנו, זה חייב להתחיל מכל בן אדם רגע לביתו. או מספיק לקחת ולראות מה קורה בכביש בישראל, ולראות כמה, כמה חוסר כבוד. יש אחד לשני, כמה המקום הזה, שאם פעם, את יודעת, זה היה זהה, שמישהו היה תופס לך חנייה, ובח... היום הם תופסים חנייה, הם בכלל לא רואים שאת עומדת ליד קנה, הם כל הזמן בפלאפון. אז אם כל הזמן אנחנו עסוקים רק בנו, אז בוודאי שזאת ההקרנה מבחוץ. איינה, אז... נכנסת עכשיו לרשימה הקצרה שלי של האנשים שיחליפו אותי בתפקיד. <laughs> אני רוצה <laughs> שתחריפי אותי בבקשה. את כזאת זה, חמודה. זה, זה, בדיוק, זה פחות התכנון זה ב, שלי, אבל... אבל זה בדיוק זה, זה מה שאני מסבירה. <laughs> את יודעת, בפייסבוק אין עורך. בסוף מה שאתה צורך שם זה מה שאנשים כותבים. אנחנו לא כותבים שם כלום. אבל, אבל וזה, ולכן זה צודקת, זה משקף אותנו. והשפה הזאת, לא המצאנו אותה. ובריונות בבית ספר לא נולדה על פייסבוק. כשאני הייתי בבית ספר, הייתה בריונות בבית ספר. זה חד וחלק. האמיני לי. פשוט פחות זה... ידעו, זה הכל. גם, וזה פח... גם אולי היה נראה אחרת. ו... ויש אתגרים שהטכנולוגיה מביאה איתה, כמו זיכרון, שדברים לא נמחקים, כמו סקייל, מגפון, אבל גם לדברים הטובים אנחנו מביאים את זה. ותמיד, אני כל בוקר כמה, ואני באמת, תאמיני לי, החיים שלי לא קלים. אני דוברת בסוף של חברה שנמצאת תחת ביקורת ציבורית.